הרבה מאוד בשלום בית ובכל דבר בעצם בחיים, תלוי בעבודת המידות. אבל יש סייעתא דשמיא לפעמים, בו האדם מחליט לעשות דבר בודד, אמנם לא תמיד קל. אבל אם הוא עושה את זה בשלימות, הוא מצליח להגיע לפסגות ולהצלחה בשגשוג. ואני מתכוון פה על הסכם שבן אדם צריך לעשות עם עצמו, וכמובן שהרבה יותר טוב אם עושים את זה בני הזוג ביחד. והיא להימנע מביקורת. מתוך ניסיון, זה לא דבר פשוט, במיוחד כשהטונים כבר גבוהים, ואנחנו כבר, מה לעשות, לצערנו הרב, במצב של טונים גבוהים. מה שאני מציע פה, במקום לקחת את כל המכלול הקשור והכרוך בשלום בית, שזה דבר לא פשוט, שבדרך כלל זה כבר דברים שהצטברו, כעסים וכל מיני טענות ומענות, פשוט להחליט, בלי שום סיבה מיוחדת, לא כי מגיע לה ולא כי מגיע לו, לא כי אני חייב לעשות והוא לא, בלי חשבונות. מתאריך זה עד תאריך זה, 40 יום, לא למתוח ביקורת אחד על השני. כמובן שזה עובד נפלא אם שניהם עושים את זה, שני בני הזוג. אבל גם במצב, כשאחד מבני הזוג, היא או הוא, לא כל כך משתף פעולה, פשוט מצדו של אחד, במשך 40 יום, לסכם עם עצמו, בשום פנים ואופן לא למתוח ביקורת. יהיה כאשר יהיה, אתה עומד בתאריך, אתה יודע שזה משהו שאתה התחייבת על זה, כמו משהו בצורה דתית, הלכה, הלכה למשה מסיני. תחליט בעצמך, אתה חותם הסכם עם עצמך. אני במשך 40 יום לא מותח ביקורת. הרב הקדוש רבי אלימלך מליז'נסק מרבה לשבח את העניין של 40 יום בצאת לקוטן בהתחלת הספר. הוא מסביר שמה על התועלת הגדולה שבן אדם שרוצה לרכוש הרגל עליו להשקיע במשך 40 יום לגבי קניית ורכישת הרגל טוב. הדברים אמורים לכל דבר. ואני רוצה פה לסמן כמה נקודות, לציין, לחדד, להבהיר כמה נקודות שבעזרת השם תופינה, אם יופיעו, במידה ואנחנו באמת עוסקים בצורה כזאת, ואנחנו משתדלים בכל העוז, בכל העוצמה ובכל היכולות הפנימיות שלנו, כל המשאבים, לעמוד בדברתנו, בהסכם שחתמנו עם עצמנו, לא למתוח ביקורת במשך 40 יום. ושוב, כמובן שזה עדיף לעולם לא למתוח ביקורת. אבל אנחנו לא מדברים פה על מצב אידיאלי, מדברים פה על מצב שצריכים פה לעשות איזשהם צעדים לקראת עתיד יותר טוב. במידה וזה גם קורה בין שני בני הזוג, אין דבר נפלא ביותר. זה ממש משהו פנטסטי. אבל גם כשאחד מבני הזוג עושה את זה, במיוחד במצב בו הוא כן היה נוהג למתוח ביקורת, או כיוזמה שלו, או כמענה לביקורת שהותחה כלפיו, לא משנה, והוא מתאפק, הוא קודם כל מרים את הביטחון העצמי שלו, את הערכה העצמית, הדימוי העצמי שלו, הוא מסתכל על עצמו כאחד שיודע לעמוד במשימה, שיודע לבצע משהו, שיודע להתגבר על דברים שמאוד קשה בדרך כלל לעשות. במיוחד כאשר עד עכשיו הוא כן נכשל בזה, הוא מתח ביקורת. עכשיו, לא משנה עד כמה הוא צודק ועד כמה הוא לא צודק. אני גם לא אומר שהוא צריך להתרפס ולהיות שטיח, בואו תדרכו עליי. אבל ביקורת, מאן דכר שמיה, אין מושג של ביקורת. זה קודם כל ירים לו את הדימוי העצמי, זה לבד ייתן לו כוחות ומשאבים פנימיים שהוא אף פעם לא היה חשוף אליהם. הוא ישים לב שיש לו כוחות ויש לו כוחות אדירים שהוא לא ידע בכלל שהם קיימות אצלו. זה בכלל משהו פנטסטי שיכול לבנות אותו למשך זמן, לכל החיים גם כן. וכמצווה גוררת מצווה, זה יגרום לו לעוד הרבה דברים טובים בהתנהגויות ושינוי לטובה בכל דרך אפשרית. זה קודם כל, זה הרווח שלו. למה אני אומר את זה? כי חשוב להבין פה, יש לפעמים שבני הזוג, אחד מהם או שניהם ביחד, מנסים לעשות, לצעות לקראת שלום בית אמיתי. והם מרגישים כאילו, למה שאני אשקיע? כשהוא לא בסדר, כשהיא לא בסדר. היא צריכה להשתנות, הוא צריך להשתנות. אתם יודעים מה? בלי להיכנס לביקוח. מי צריך פה להשתנות? זה לא כל כך משנה. שורה התחתנה, אם אתה תעשה דברים מעין אלה שאני מציע, לא למתוח ביקורת וגם לא להזעיף את הפנים, ביקורת זה לא דווקא מילולי, גם לא לעשות פרצופים, לא להביע אי רצון, שום דבר, הכל בסדר. כאילו שהכל בסדר, אתה תראה שלאט לאט אתה תוכיח פה יכולות וגבורה ועוצמה שלא האמנת שאתה מסוגל, וגם הצד השני יעריך את זה. או יעריך את זה או יכנע מהעוצמה. הוא פשוט, הוא יכוון את עצמו בצורה אחרת. מה קורה פה? אני לא מכיר את בעלי. הוא אדם אחר, הוא מגלה יכולות. לא ידעתי שיש לו את זה, שהוא מסוגל.
או שהיא, או שהוא יגלה עליה, או שהיא תגלה עליו, תמיד אנחנו מתכוונים לשני הצדדים. זה משהו שיכול להוביל אותך להצלחות ולסגשוג, לא רק לגבי המצב העגום של היעדר שלום בית, או לפחות של עירור השלום בית הקיים, אלא לגבי כל דבר ודבר אחר בחיים, וזה דרך אגב מהווה דוגמה פנטסטית לחינוך ולהתנהגות יעילה, כאשר יש גם ילדים שרואים ושופטים אותך ומסתכלים עליך, שאתה מראה עוצמה אישית, עוצמה פנימית, אתה יכול להתגבר על ביקורת, על למתוח ביקורת, אתה יכול לשלוט על רגשות, על צורות התגובה, אתה מגיב בצורה נאותה, אנושית, חכמה, מבוגרת, זה בעצמו, זה כשעצמו ייתן לך הרבה מאוד ערך מוסף. אין לך מושג, אין לך מושג, עד כמה שזה יכול לשנות את התמונה, ואל תגידו לי, אבל במצב שלי זה לא ייתכן, לא למתוח ביקורת. ההפך הוא נכון. That's the gym. You're going to the gym. אתה הולך למועדון כושר. פה אתה פשוט מפתח את עצמך הרבה יותר חזק, הרבה יותר טוב, כי אתה מגלה שגם במצבים וגם בסיטואציות שממירות בלתי סבירות ובלתי אנושיות, אתה יכול לעלות ולהתעלות מעל המצב ולהישאר בהחלטה שלך לא למתוח ביקורת. שם יעזור שנצליח בכל מעשי ידינו, ושתמיד תשכון השכינה ושלום בריאות בינינו. אמן.